באנסמבל האופראי כולם שרים יחדיו. הרב קוליות לא הייתה המצאה של האופרה. להפך, האופרה נולדה בימיו של מונטברדי כנגד המסורת הרב קולית של המוסיקה הדתית והחילונית. הקמרטה של פירנצה המציאה את הרציטטיב החד קולי כדי לחבר באופן בלתי אמצעי בין הצליל והמילה. למונטברדי זה לא הספיק. הוא שאף לשילוב הרציטטיב עם השיר הרב קולי המסורתי שהיה ידוע בשם מדריגל. עבורו גם הרציטטיב וגם המדריגל פועלים למען אותה המטרה הדרמטית. באופרה האחרונה של מונטברדי, הכתרתה של פופאה, מצווה נירון קיסר על המורה הקשיש סנקה להתאבד. מוקף בתלמידיו הנאמנים, מודיע סנקה כי הוא ימלא אחר מצוות הקיסר. תלמידי סנקה שרים מדריגל על פי המסורת של הרנסנס, שלושה קולות אשר כל אחד מהם שר מנגינות חשובות תוך כדי יחסי גומלין מעניינים ומתוחכמים בין השלושה.
מונטברדי משיג בכך גיוון מוסיקלי לצד שילוב מרבי של קטע האנסמבל בעלילה. המדריגל היה בשביל מונטברדי צורת הביטוי המוסיקלית המרכזית. כל יצירותיו האחרונות, האופרות או היצירות הדתיות, נבנו בדרך זו או אחרת מן המדריגל. ג'וזפה ורדי נולד במאה ה-19 אל תוך אידיאלים מוסיקליים ואופריים אחרים לגמרי. סגנון שבו שלטת הזמרתיות והשלמות של קו מוסיקלי אחד ושליט. זהו סגנון הבלקנטו. הקוורטט מתוך האופרה ריגולטו נשמע בעצם כשיר סולו עם מנגינה בולטת ויפה, כאשר המרקם מאושר באמצעות ריבוי הקולות. נפרק כעת את הקוורטט למרכיביו ונראה איך זה נעשה. תחילה הדוקס המשמיע הצהרות אהבה באוזניה של מדלנה. הדוקס הוא האחראי העיקרי למנגינה היפה בסגנון הבלקנטו של הקוורטט. Bella figlia dell'amore, schiavo son dei vezzi tuoi, con non detto detto sole te vai, le mie pene consolar. Vieni e senti il mio cuore, il frequente palpitar, con non detto, non detto sol, tu vai, le mie pene con זוהי בעצם אריה לטנור בליווי התזמורת.
אילו כל ארבעת משתתפי הקוורטט היו שרים אריות כאלה בו זמנית, היה זה מסובך מאוד להבחין מי הוא מי ומה הוא שר. נתחכה כעת אחר כמה מן הפתרונות של ורדי לבעיה. פתרון אחד הוא חלוקתה של המנגינה בין שתי הזמרות, ג'ילדה ומדלנה. מדלנה צוחקת לדוקס המחזר אחריה, ואילו ג'ילדה מתייסרת כשהיא רואה את האיש האהוב עליה מחזר אחר אישה אחרת. אלה שני רגשות כמעט מנוגדים, אבל ורדי מחבר אותם במנגינה אחת המתחלפת במהירות מדמות אחת לשנייה. הדוקס המשמיע למעשה אריה ושתי הנשים המחלקות ביניהן את המשכה של האריה, לריגולטו אין כל תפקיד של בלקנטו. אם נשמע את התפקיד שלו בנפרד, נגלה שהוא שר בעצם רציטטיב המלווה את שירתם של הזמרים האחרים. הוא מלווה למשל את ג'ילדה הממשיכה להתייסר על בגידתו של האהוב. תאצ'י איל פיאנג'רי נון פא הגענו לנקודה המרכזית באנסמבל האופראי. לא תמיד מי ששר את הקו המוסיקלי הראשי והבולט הוא גם הדמות המרכזית מבחינתה של הסצנה התיאטרלית. מבחינה מוסיקלית, ריגולטו שר תפקיד משני. אך אין זה אומר שתפקידו בהצגה נחות מזה של הדוקס ששר את המנגינה הראשית. ורדי מציג כל דמות ואופיה היא במידה המרבית של אפיון ועצמאות, אך במוסיקה יש לנו קול ראשי וקולות משניים בלי שום קשר לדמות ראשית או משנית בהצגה. הפרדה זו בין המימד הדרמטי והמימד המוסיקלי מקלה עלינו לשמוע את כל ארבעת הדמויות בבת אחת, גם בצירופים מורכבים יותר בהמשכו של הקוורטט. בלה פיליה דלה מורה בקוורטט כולו וננסה לזהות את האלמנטים המוסיקליים והדרמטיים שהדגשנו. מי שר את המנגינה הראשית, מנגינת הבלקנטו, מתי המנגינה נחלקת בין הזמרים ומי מלווה בסגנון רציטטיבי. והאם יש בכלל קשר בין הסידור המוסיקלי הזה ובין ההתרחשות הבימתית. בלה פיליה דלה מורה סקיה son de vezzi tuoi con un detto a sole tu fai le mie pene consolar vieni e senti del mio cuore il frequente palpito con un detto sole tu puoi le mie pene Il piangere non va.
ורדי ידוע בתור קומפוזיטור שלא היו לו מורים מפורסמים. את האומנות שלו הוא שאב מכישרונו, מלימוד עצמי ומניסיון החיים שלו. נוכל לומר כי המורה הבולט ביותר של ורדי מת כ-20 שנה לפני שוורדי נולד, וולפגנג אמדאוס מוצרט. ורדי למד ממוצרט את אומנות האנסמבל האופראי לפרטיה, שיטת המנגינה הנחלקת בין שתי דמויות, שיטת הקול הראשי והקולות המשניים, ועוד אמצעי אחד שלא בא כל כך לידי ביטוי בקוורטט מתוך ריגולטו, אך היה מוכר לוורדי היטב. לא תמיד צריכים הזמרים לשיר בכלל בלקנטו. בקטעי האנסמבל הקדושים בעלילה ובתנועה, טוב לעתים שהתזמורת תנגן את הנעימות הראשיות, וכל הזמרים ישתתפו כקולות משניים. כך קורה בנישואי פיגארו מאת מוצרט בפינאלה של המערכה הרביעית. לפני שנראה את הקטע, נשמע תחילה את חלקה של התזמורת בלבד, וזאת בעיבוד לפסנתר. נגלה שהקטע נשמע נחמד מאוד גם בלי זמרי האופרה, ממש סונטה קטנה לפסנתר. הזמרים כמעט ולא מוסיפים על מה ששמעתם שום מנגינה בולטת משלהם. הם שרים מעין רציטטיבים קצרים, אשר הודות לאופיים הדיבורי, הם מקדמים בזריזות את העלילה ומאפיינים את הדמויות ואת פעולתם. למשל, הרוזנת המחופשת בתור סוזנה המשרתת, ממתינה למפגש עם הרוזן, בעוד קרובינו מופיע ועלול לקלקל את כל התחבולה. שמענו את קרובינו המתגנב, וכעת נשמע אותו רודף אחרי הרוזנת. מתוך הפינאלה למערכה הרביעית של נישואי פיגארו מאת מוצרט. מוצרט נוהג לסיים את קטעי האנסמבל שלו בשירה בו זמנית של כל המשתתפים, ובמידת האפשר על אותו התמליל עצמו. כאן באה לידי ביטוי הווירטואוזיות של הליברטן לורנצו דה פונטה, המצליח להביא את הרוזנת המתחפשת, את הרוזן המקנה, ואת פיגארו וסוזנה המתחבאים, כולם לידי משפט מסכם אחד. Il volto asconde.
האופרה נולדה וחיה כאומנות שבה כל ראשי אחד מתבלט על פני קולות הליווי. משהו במהות היסודית שלה מתנגד לרעיון של האנסמבל, אך בפועל האנסמבל משחרר הרבה מאוד אפשרויות דרמטיות אצל אותם מלחינים שהצטיינו בדמיון בימתי רב במיוחד. אחד מבעלי הדמיון הבימתי המפותח ביותר מקרב המלחינים שייך כבר למוסיקה של סוף תקופת הזוהר של האופרה האיטלקית ועל סף המאה ה-20, ג'אקומו פוצ'יני. האופרה האיטלקית המסורתית בנויה מרצף של אריות המקושרות ביניהן על ידי סצנות ורציטטיבים. קטע האנסמבל כגון הקוורטט של ריגולטו הוא אירוע סי נדיר במהלך המערכה האופראית. אופרה כמו לה בוהמת פוצ'יני בנויה במובנים רבים להפך. אופרה זו היא בראש וראשונה עבודה של אנסמבל אופראי עם כל הטכניקות המוסיקליות שמצאנו באנסמבלים של מוצרט וורדי. כבר השם לבוהם מרמז על כך שזוהי אופרה של חבורה ולא של סולן זה או אחר. האנסמבל ביצירה זו כבר איננו בחזקת קטע יוצא דופן במורכבות שלו, אלא המצע הרגיל שעליו זורמת עלילת האופרה, דיאלוגים, שיחות חברתיות וקולות ההמון ברחוב. דווקא האריות הן בבחינת נקודות סי בודדות. במערכה השנייה של לבוהם זהו ולס האהבה של מוזטה המושמע בתוספת הערות מצד הסובבים אותה. Thank you.
quel canto scorrie, mi muove da fire, mi muove da זהו המקום שבו הזמרות נוהגות להפסיק ולקבל את מחיאות הכפיים. אולם כוונתו של פוצ'יני היא להמשיך בזרם העלילה ובהמשך תלונותיו של המאהב הזקן של מוזטה, הבטוח כי כל המחמאות הללו מכוונות אליו. האנסמבל מתרחב בהדרגה על אותה מנגינת ולס עצמה המושמעת ברצף בתזמורת. פוצ'יני משבץ את שבעת הסולנים כמו בפאזל ענקי, וקובע מי מהם מצטרף אל התזמורת להשמעת המנגינה הראשית, ומי מהם יסתפק בקול משני או אפילו בעל אופי רציטטיבי. האופרות של פוצ'יני משכללות את הווריסמו האיטלקי לנקודה שממנה אפשר היה להתקדם רק באמצעות המדיום החדש שהחל את צעדיו הראשונים באותה התקופה, הקולנוע. בסצנות הרחוב הפריסאי מתוך האופרה לבוהם נוכל לגלות כי המוסיקה כבר קובעת עבור בימי הקולנוע הרבה מאוד פרמטרים מן העבודה שלו. מבט כולל, תקריבים, זוויות צילום וכדומה.
Thank you.
Gridatemi alla seggiola! E la gente che dirà? Thank you.
Grazie.